אני יוצא היום לארצות הברית, לפי הזמנת הממשל האמריקאי, לנסיעה חשובה מאוד, כדי להיפגש עם שורה של בכירים אמריקאים, ובראשם מזכיר ההגנה, מזכיר המדינה, היועץ לביטחון הלאומי וראש ה-CIA. זו נסיעה חשובה שממוקדת קודם כל בשימור היתרון האיכותי של מדינת ישראל, ביכולתה להשיג פלטפורמות אוויריות וחימושים, אבל לא פחות מזה, בקשר עם ארצות הברית ובצורך המשותף להשיג את המטרות בעזה, לנצח את ארגון החמאס, להשיב את החטופים ולבסס את כל מה שאנחנו צריכים לביטחון ישראל אל מול רצועת עזה, אבל גם אל מול לבנון. אנחנו נעסוק גם באופן שבו נחזיר את תושבי הצפון אל בתיהם, בין אם בפעולה צבאית ובין אם באמצעות הסכם. אני רוצה להודות מקרב לב לממשל האמריקאי, לידידי לויד אוסטין, על ההזמנה להגיע ולבקר בתקופה החשובה מאוד הזאת בארצות הברית, ולשמר את הקשר המיוחד שכל כך חשוב לישראל וגם לארצות הברית.